אני רוצה בלי נדר להשתדל, לפני כל שיעור, ללמוד קצת תמי מצוות שמיטה. למה? בגלל שאנחנו היום, לא, אני פשוט מאוד, אנחנו למעשה לא מרגישים את השמיטה. למה? אנחנו אין לנו שדה, אין לנו גינה. אם יש לנו לא שדה ולא גינה, אז אנחנו מקבלים את הכל מוכן. רק יודעים לא לקנות רק בחנויות של שמיטה, זה לא מספיק. בשביל דבר כזה זה לא מספיק, אם אנחנו רק יודעים דבר כזה שאי אפשר לקנות רק בחנויות של שמיטה, זה כל השמיטה שלנו, זה לא מספיק. לכן אני חושב לפני כל שיעור ללמוד טעם אחד של המצוות, רק כמה דקות. אני קורא כאן, מגביאל, יש כאן לפניי חוברת טעמי מצוות שמיטה, אני רוצה לקרוא מזה כל פעם קצת. שבת הארץ דומה לשבת בראשית. כמו שנאמר בשבת בראשית שבת לשם, כך נאמר בשביעית שבת לשם. מדוע? מה הכוונה? כמו שבת מהווה ביטוי להמחשה לעיקרי אמונת ישראל, גם השבת והשמיטה מעידים יחד על עיקרי אמונה הזו. עדות השבת מתקיימת על ידי שמיטת ישראל, מה שאנחנו לא עובדים בשבת, כל האנשים שבאים לארץ ישראל רואים תחניות סגורות, נזכרים שיש שבת בעולם. עדות השמיטה מתקיימת על ידי שמיטת האדמה. כי במציאות אנחנו משמיטים את כל השדות, אז רואים כאן, כמו שבשבת אנחנו סוגרים את כל הכבישים, לפחות בשכונות הדתיות, מי שבא לירושלים ולבני ברק, יש שבת בעולם, אין אוטובוסים, אין מכוניות, מכוניות סגורות. ככה כשורה שהשדות עומדות בלי עבודה, אז אומר ככה, תם לשמיטה, לעקור ולשרש מראיינו הקדומות, הקדמות, זאת אומרת, הקדומות. יוון האמינה שכמו שהקדוש ברוך הוא נצחי חלילה, אז גם הבריאה נצחית. וזה היום אנחנו ברוך השם יודעים מבחינה, גם מבחינה מדעית שזה לא יכול להיות. כולם רואים היום מבחינה מדעית שיש התחלה לעולם. אבל שמיטה ושבת מלמדים אותנו, כי, ולכן התורה אפילו מתחילה במילה בראשית. בגינינג, יש בגינינג. זה המילה הראשונה של התורה. זה כל כך חשוב שזה המילה הראשונה של התורה. זה אומר ככה, לעקור ולשרש מראיינינו הקדומות ולעמד בנפשנו אמונת חידוש העולם בשני עדים, ישראל בשביטת השבת, לפי שנח השם ביום השביעי, והאדמה תעיד על חידוש העולם שלא יזרו בשביעית. למטרת עדות זו של האדמה נבחרה שביטת האילנות והקרמים. למה דווקא האדמה בעצים? יען כי הם גבוהים מן הארץ, נראים לעין ואין כל מרחוק, ויתנו הרואים מליבם הטעם והסיבה למה לא עובדים בשנה השביעית. זה שנאמר שבת השם, כמו שכתוב בשבת שהוא מאמת חידוש העולם, כך שביתת שביעית מאמתת חידוש העולם. טעמי המצוות לרבי נחם מהבבלי מצוות השמיטה. נוסיף אולי רק עוד קטע קטן, מצוות השמיטה מסתעפת איפה מהדיברה, זכור את יום השבת לקדשו, שלא לבד נצטוו במלאכת השישה ושמיטה השביעית ימי השבוע, אלא גם יום אחד בשנה, כמו ששביעית של החיים אנחנו לא עושים עבודה, זה שבת, אז ככה שביעית, עוד שביעית יש לנו מהשנים. שלא לבד נצטווינו במלאכת השישה ושמיטה בשמי השבוע, אלא גם יום לשנה בשמיטה הארץ עסקה לזאת, התחיל לשש שנים, פיזרה את זה בבב, מה זה, למה יש מרב חיבור? רוצה לומר, וגם כן בשנים, תזכור את השביעי, ששש שנים תזרה את ארצך ואספת את תבואתה. כשם שתעשה כל מלאכה בששת ימי המעשה בשנה השביעית, תשמטנה, שנה השביעית תשמטנה דשת הרצונות הארץ מלזרוע ולעבוד בה ולאסוף תבואתה כמו שנשמרת יום השבת. אז זה דבר ראשון, לזכור שהעולם נברא על ידי הקדוש ברוך הוא. כי חלילה ברגע שאדם לא יודע את הדברים האלה, אז הוא חושב שהכל זה לבד, זה מה שקרה ליוון, טעות של יוון. זה מה שאריסטו ימין בקדמות, וזה גרם לכפירה גדולה מאוד, לכן כדאי שתשים לב, המילה הראשונה בתורה זה בראשית, יש בגינינג, יש התחלה. הכל זה קדוש ברוך הוא.
דרך יותר סדר. עכשיו בואו נתחיל ללכות חלקה. אני אולי אסיף שני מילים. שבת, הגויים נלחמו נגדנו בשבת. לפי ספר מגילת חשמונאים, יש ספר, לא ספר, איגרת כזה, שכותב מה היה חנוכה. זה אומר שהגויים נלחמו נגדנו בשלושה דברים. נגד השבת, נגד המילה, ונגד הלוח, חודש. שבת זה קדושת הזמן, מילה זה קדושת הגוף, וחודש, יש אומרים שכוונה מקווה שאישה הולכת כל חודש, זה תובעת את המשפחה. שבת, ואני יכול לראות דבר מעניין. פעמיים נפלה ממשלת ישראל בגלל שבת. פעם אחת היה ממשלת רבי נפלה בגלל חילול שבת, והממשלה של ברק בגלל חילול שבת. לפני חנוכה, והכל היה לפני חנוכה. אז עכשיו אנחנו, זאת אומרת, כי חנוכה זה לא רק מה שהיה פעם, חנוכה זה גם היום. לכן אומרים, יש גרסה. חזור, מחזור ויטרי אומר, בימים ההם ובזמן הזה. לא רק בימים ההם, אלא גם בזמן הזה יש חנוכה. הניסים של חנוכה, ולכן אני אומר, פעמיים בגלל חילול שבת נפלה ממשלת ישראל ולפני חנוכה בדיוק. זה היה פעם אחת בגלל מטוסי F-15 שהלכו לקבל את פניהם בחילול שבת, ופעם אחת העבירו את המשחל ורצה לעשות מהפכה חילונית ונפל לפני חנוכה. אז בואו נראה עכשיו נקרא את השולחן ערוך. קיצור שולחן ערוך, כיוון שזה... אז זאת אומרת ככה, קיצור שולחן ערוך באמת מספיק... 62. מספיק רק אם אתה לא זז מהמקום, אם אתה מקבל את המינימום, זה יש לנו בקיצור שולחן ערוך. ברגע שאתה זז מהרגילות, אז יש בלי סוף מחלוקות ואי אפשר להסתדר באופן פשוט. צריכים, כל פעם שאתה נוסע, זז משהו מהרגילות, אתה עושה לשאול רב. אנחנו נמד את הקיצור שולחן ערוך כי זה הבסיס, אבל ברגע שאתה נוסע, מחליף מקום וכדומה, או לא בזמן שאתה יכול להדליק נרות בזמן הנורמלי, הרגיל, צריך לשאול כל פעם רב. אני לא נוכל להיכנס את כל הפרטים בבת אחת, יש המון פרטים, וכולם יש מחלוקת. כמעט אין דבר חלק, כל מחלוקות. לכן אנחנו נקרא את הקיצור שולחן ערוך, זה הכוונה, אם אתה חי נורמלי, זה מספיק לך קיצור שולחן ערוך. ברגע שאתה זז קצת, אז בוא נקרא. יש לך קוף למד תת א'. קוף למד תת א'. זהו, למעשה הוא מתחיל כאן עם הקדמה של הרמב״ם. זה לא הקדמה שלו, אלא כולם משתמשים בהקדמה הזאת של הרמב״ם. הרמב״ם מסביר פה בקיצור נמרץ ודי טוב את כמעט את כל ההיסטוריה. זה כוחו של הרמב״ם. בקיצור, נכניס הרבה דברים ביחד. בבית שני, כשמלכה מלכות יוון, מלכות יוון, לא יוון, כי זה רק מלכות יוון, זה היה סוריה. היורשים של אלכסנדר מוקדון, זה היה יוון של מצרים, היה יוון של סוריה, היה כמה, המלכות שלו התחלקה. לכן קוראים לזה מלכות יוון, לא יוון עצמה, כי עם יוון עצמה לא היה לנו בעיות, כי יוון היה מעבר לים, איתם לא היה לנו בעיות, רק המלכות יוון. גזרו גזרות על ישראל וביטלו דתם. הם ביטלו את הדת ולא הניחו אותם לעסוק בתורה ובמצוות. אז הרמב״ם אומר לא רק שלושת הדברים, אלא מה שאמרנו שלושת הדברים, מילה, שבת וחודש, זה היה בעיקר כנראה, זה הרגיז אותם יותר מכל המצוות. לכן הם הרגו את אלה שעשו ברית מילה, וגם את אלה ששמעו שבת. אם אתה מכיר את הסיפור, היה מערה ששמעו שם שבת והם הרגו 1,000 איש בתוך המערה, כי הם לא רצו להילחם בשבת. פשטו ידיהם בממונם, טוב, על הכסף מילא, אבל בנותיהם נכנסו להיכל ופרצו בו פרצות וטימו את הטהרות. לא מזכיר דווקא את השמן, זה מעניין, הוא מדבר פה על הטהרות. המהר"ל מדבר בעיקר על השמן. שמן, הוא אומר, זה סמל של חוכמה. לכן חז"ל דיברו והדגישו את השמן, אבל הרמב״ם כלל את הכל. טימו את הטהרות, כל הטהרות. וצר להם לישראל מאוד מפניהם, מאוד הערה, ולחצום לחץ גדול עד שריחם עליהם אלוקי אבותינו והושיעם מידם.
פה כתוב חידוש. כמו שהסביבון, אתה זוכר מה שדיברנו על הסביבון? אוריה, הדרידל, מה אנחנו אומרים מסתובבים? כאילו מלמעלה התחילו. הרמב"ם כך לומד שקדוש ברוך הוא הצילה, ולא שהם התחילו לחשמונאים, זה מעניין, הוא אומר, כאילו הוא הכניס בלב של החשמונאים לצאת למלחמה. פשטות הוא שהם, היה התערות הזה לטאטה, אז הם קיבלו את הנס מלמעלה. ברמב"ם יש חידוש, תראה מה שכתוב פה. ועד שריחם עליהם אלוקי אבותינו והושיעם ידם וצילם וגברו בני חשמונאי הכהנים. הרמב"ם לא אומר שהתחילו בני חשמונאים ואז הקדוש ברוך הוא חזר להם. זה חידוש של הרמב"ם. הרמב"ם לומד לכאורה שזה התחיל משמיים ולא התחיל מהם. זה חידוש. אני למדתי תמיד שהם התחילו ואז הקדוש ברוך הוא חזר להם. כי יש כלל, התערות הדלתת המעורר תראו למעלה זו מדרגה יותר גבוהה. אם הקדוש ברוך הוא מעורר, זה פחות דרגה גבוהה, כי הקדוש ברוך הוא עשה כבר את הכל, אז חסר כאן מצדנו, אבל כך לומד כנראה, לא יודע. צריך לדעת אם זה בדווקא מה שרמב"ם אומר. הרמב"ם אומר ככה, וריחם הקדוש ברוך הוא עליהם, וישיעם ידם וצילה, וגברו בני חשמונאי הכהנים הגדולים. מהלשון של הרמב"ם משמע שזה התחיל מלמעלה, ולא מלמטה. וגברו בני חשמונאי הכהנים הגדולים והרגום, והושיעו את ישראל מידם, והעמידו מלך מן הכהנים. הם מלך מן הכהנים, זה גם כן חידוש שלי, של הרמב״ם פה. אני מתראה למה? בהתחלה הם היו נשיאים. המלכות כבר הייתה גרועה, זה כבר הרמב״ן אומר, שהם לקחו את המלוכה ממשפחת דוד. זה קצת מפריע לי כאן על הרמב״ם, כי בהתחלה החשמונאים הראשונים לא היו מלכים. התואר שלהם היה רק פרזידנט, נשיא, כי הם לא משפחת דוד. אחר כך הם לקחו לעצמם את השם מלך. העמידו מלך מן הכהנים. יכול להיות שזה לשון הרמב"ם, אולי זה לשון הרמב"ם, לשון הגמרא אולי. כשגברה מלכות בית חשמונאי, נדמה לי הגמרא גם אומרת, אולי לקח את זה הרמב"ם משם. כשהגמרא אומרת מלכות בית חשמונאי גמרו, וחזרה מלכות ישראל יותר על 200 שנה. מלכות ישראל, זאת אומרת על ארץ ישראל, אם יש שלטון יהודי, אפילו יהודי גרוע כמו הורדוס שהיה ראש המגושה, גם כן בכל זאת, לא שלטו עלינו כל כך הגויים, עד החורבן השם, עכשיו. וכשגברו ישראל על אויביהם ואיבדו, בכ"ה בחודש כסלו היה. הרמב"ם לומד שם, הניצחון היה בכ"ה כסלו. לכן הם אומרים חנוכה, הניצחון. זה לא כל כך פשוט מבחינה היסטורית, שם היה חנוכת המזבח יותר נכון, אבל רמב״ם לומד שזה עיקר היה, הניצחון היה שם. ונכנסו להיכל ולא מצאו שמן טהור במקדש, אלא פח אחד שמונח בחותמו של כהן גדול. איך זה יכול להיות שמונח בחותמו של כהן גדול? אז מי שרוצה להגיד, זה היה... יש מי שאומר, זה עוד מבית ראשון. היה להם שם מישהו רע. הסותמת אומר, הסותמת אומר, רוצה לשלם, מה פתאום כהן גדול חתם על זה? למה חתם על זה כהן גדול? זה לא העסק שלו. הוא רוצה להגיד כך, הרמב״ם גם כותב במקדש, לא בהיכל, כי זה באמת קשה, הגמרא אומרת שבהיכל, בהיכל אין שמן, שמן זה, יש מחסן מיוחד של שמן. זאת אומרת במקדש, אלא פח אחד שמונח בחותמו של כהן גדול. והסותמת אומרת חידוש גדול מאוד. הוא אומר, למה כהן גדול חתם את זה? אתה יודע מה שמסביר? מילוש, היה להם קד מיוחד של יום. שפכו שמן ראש זה ריק, שפכו עוד עד 8 ימים. אז הכהן הגדול הבין שכאן הקדוש ברוך הוא הכין את זה את הנס בשביל אחר כך. אז הוא עושה חותמת על זה, והחביאו את זה במצום. ככה לומד הסותמת. שהנס היה בקד. ששם נכנס 8 ימים, ככה רוצה להגיד, לכן חתמו חותמו גדול. המהר"ל רוצה להגיד חותמו של כהן גדול, זה בעיקר יותר סמל, סמליות, שהחותם הכהן גדול בקודש הקודשים, לכן ניצחנו אותם, בגלל שזה פנימיות התורה. כל זמן שיש חיצוניות, אז היוון מנצח. המהר"ל שם לב למספר, שים לב למספר. יוון זה 66, היכל זה 65. הוא אומר, תראה, יוון יותר חזק מהיכל, קדושה חיצונית, אז יוון יותר חזק, וקדושה פנימית מנצחת. עם ישראל, העיקר הקדושה שלו זה קדושה פנימית.
זה הכהן הגדול, כהן הגדול שנכנס לפני הדפנים, ולא היה בו להדליק אלא יום אחד בלבד, והדליקו ממנו נערות המערכה 8 ימים, עד שקדשו זיתים והוציאו שמן טהור. הר"ן אומר שהלכו להביא שמן, הרמב"ם אומר שהיה צריך להכין שמן. מפני זה התקינו חכמים שבאותו הדור, שיהיו 8 ימים אלו שמתחילים כ"ה כסלו, ימי שמחה והלל. מעניין הלשון של הרמב״ם, הרמב״ם קצת נזהר פה, הרמב״ם לא אומר שהם תקנו את הנרות, תסתכל את הרמב״ם, תראה עוד הפעם. מפני זה התקינו חכמים שבאותו הדור שיש 8 ימים אלו שמתחילים כ"ה כסלו, ימי שמחה והלל. עכשיו, המדליקים בהם נרות, זה כבר יכול להיות שבאמת, כמו שאומר הרב שואל מקוטנר, אחרי החורבן התחילו, כי בבית ראשון, בבית עוד לא היה טעם להדליק, היה נס יום יום, נר המערבי. אז אבל אומר, ומדליקים בהם הנרות בערב על פתחי הבתים בכל לילה ולילה בשמונה הלילות להראות ולגלות הנס. ואני מסביר, יש לי סיבה יותר קדומה, כי היוונים אמרו להם לשים את העבודה זרה בפתח הבית, אז כנגד סילוק העבודה זרה שמו את הנרה הקדושה של מצוות להדלקת נר חנוכה. להראות שהקדוש ברוך הוא זילק את העבודה זרה, שזה מביא חושך לעולם וזה מביא את האור לעולם, נר מצוות האור. בימים אלו נקראים חנוכה, רוצה לומר, חנו בחפי, שביום חפי חנו מאויביהם, ועוד, מפני שבימים האלה עשו חנוכת הבית, אז אומר חנוכה זה גם לשון חנוכת הבית, שהצוררים טימאו, ולכן יש אומרים שמצווה להרבות קצת בסעודה בחנוכה, ניצחון. ועוד, מפני שמלאכת המשכן, המדבר נגמר בימים אלו, רק הקדוש ברוך הוא אמר לעשות את חנוכת הבית בניסן, זמן של יצחק. עכשיו, ויש לספר לבני ביתו עניין הניסים שנשאו לאבותינו בימים אלו, עיין יוספיון. הוא אומר, אין לנו דרך, אלא רק ביוסיפון. יוסיפון זה עיבוד, אתה יודע מה זה לאבד את הספר, זה לא אורגנל, זה עיבוד. עיבוד? בעין. work, לקחת ספר היסטורי ולכתוב אותו מחדש, כמו מאבדים אותו, not the same, not translation, to make work, אני לא יודע איך להגיד את זה, renew a book. יוסיפון זה לא הספר המקורי של פלאביוס, זה ספר יהודי שמישהו לקח את הספר של פלאביוס ועשה כאילו פלאביוס כתב את זה. Revised. Revised. עיבוד, היה עיבוד של הספר. יוסיפון זה עיבוד של הספר של קדמוניות היהודים או מלחמות היהודים. יש לפלאביוס גם הספרים ברומית, הוא כתב. הוא איבד את זה, זה לא טרנס, זה not only translation, זה קצת כן. ומכל מקום לא בסעודת מצווה, אלא אם כן אומרים בסעודה שיריות ותשבחות. עכשיו, ומרבים בצדקה בימי חנוכה, כי הם מסוגלים לתקן בהם פגמי נפשו על ידי הצדקה, במיוחד לומדי תורה עניים להחזיקם. זה מה שהוא אומר, לספר את הניסים, להדליק נרות, לספר את הניסים, אם רוצים שסעודה תהיה סעודת מצווה, להגיד שיריות ותשבחות ולתת צדקה. והבני סוסר אומר שגם האורות של ראש השונה ויום כיפור נגמרים בחנוכה. את האין של השונה ויום כיפור, עד כדי כך יהיה כוח של חנוכה, שהאורות של ראש השונה מגמירים שם. אין מטענים בימי חנוכה, אסור לצום בימי חנוכה. אבל ביום שלפניהם, ביום שלאחריהם מותרים בהספד ובתענית. למה? זאת אומרת, אף פעם שזה מגילת תענית, אבל כיוון שבטלה מגילת התענית, אז זה נשאר חנוכה לא בגלל מגילת תענית, אלא בגלל שזה הניסים שלהם, שהיה ניסים גדולים, וזה נשאר לעולם. ויש, הם מביאים בשם מדרש שחנוכה זה יישאר, ופורים יהיו חגים לעולם. למה? אני מסביר למה זה אחריהם חשובים כל כך, כי זה היה המלחמה של כל ההיסטוריה של עם ישראל, כמו שפרשת השבוע. המהלך של עשיו בא להילחם נגד יעקב. אז יש שני פירושים, איך הוא הגיע. יש גמרא ויש מדרש. פירוש אחד אומר, הוא בא כארכיליסטי, להרוג אותו. אחד אומר, כתלמיד חוכם בא לבלבל את המוח שלו בפילוסופיה. שזה המלחמה. זאת אומרת, זו המלחמה ההיסטורית שלנו. פורים זה המלחמה הפיזית, חנוכה זה מלחמת תרבות, כל שוקר, כל תוקר. עכשיו,
חנוכה מותר בעשיית מלאכה, אך אנשים נהגות שלא לעשות מלאכה כל זמן שהנרות בבית דולקות ואין להקל להם. פה כתוב כל זמן שהנרות בבית דולקות, ויש אומרים זה רק חצי שעה, כי לא צריך יותר מחצי שעה, אז ממילא אפשר אחרי חצי שעה להפסיק. זה לא פשוט. מהלשון שלו משמע, כל זמן שהנרות דולקות, אפילו אם זה יותר מחצי שעה גם כן. והטעם, עכשיו הוא שואל, למה נשים יותר מחמירות? מפני שהייתה גזרה קשה בנות ישראל שגזרו בתולה נישאת תיבעל לגמון תחילה, ועוד, מפני שהנס נעשה על ידי אישה בת יוחנן כהן גדול, שהייתה יפה תואר מאוד, ביקשה המלך הצורר שתשכב, ואמרה לו שתמלא בקשתו, החילתו תפשילי גבינה, כי הפעם הגבינה לא היה אפשר לשמור אותה רק אם היה מלוכה, הרבה מלח, היא נתנה לו הרבה ושמה בזמן, כדי שיצמא וישתה יין, משתכר וישן ונרדם, וכן היה, וחתכה את ראשו והביאתו לירושלים. ובירות צרצרם כי אבד מלכם ואנוס, לכך קצת נוהגים לאכול מחלה חלב בחנוכה, זכר לנס שנעשה על ידי חלב. האמת היא שהיה צריך לכאורה לעשות את היין יותר, אני לא יודע למה דווקא, גם אומר חלב, לא גבינה ולא יין, וזה קצת מפריע לי. החלב, לכאורה, יותר רחוק מזה. היה צריך להיות גבינה ויין. כי מה היה, הכילה אותו גבינה, בגלל שהגבינה, פעם לא היה נשמר את הגבינה, לא היה פריג'דר, לא כלום, שמו הרבה מלח. אני זוכר את הגבינות של פעם, שעשו אותם בלי פריג'דר. בלי מקרר, לא היה. אז זה עם מלח, שומרים על זה. אז אחורה היה צריך להיות גבינה, ולא מחלה חלב, אבל גם עשה לא ראיתי את המנהג הזה הרבה. ולכן הוא אומר, קצת נוהגים. המנהג הזה לא נכנס. בשבועות, אם אתה יודע, עוגת גבינה זה very popular. וזה קצת חידוש אצלי. פה היה יציבה יותר חשובה, בחנוכה משהו בשבועס, אבל ככה זה. בשבועס, כל דבר יש את המזל שלו. עבודה הגבינה בשבועי זה ממש, כולם כמעט אוכלים עוגת גבינה בשבועי. לכאורה היה צריך להיות בחנוכה יותר, שם כתוב, למה, אחד הסיבות בשבועי למה אוכלים גבינה, כתוב דבש וחלב, שם צריך להיות חלב, דבש וחלב תחת לשונך. והיה צריך להיות חלב יותר, אבל ודווקא אוכלים עוגת גבינה שם, מחפשים תירוץ למה גבינה, יש אומרים, ערים גבנונים, בקיצור זה דווקא לגבינה של שבועות, אני לא כך מבין. פה הוא כותב חלב, ופה דווקא פה היה צריך לאכול יותר עוגת גבינה מאשר בשבועות. בשבועות היה חלב, אבל ככה זה המנהג, אז יש לכל דבר את המזל שלו. כל השמנים כשרים לנר חנוכה, ומכל מקום, מצווה מן המובחר, לקח שמן זית. דום ידנה שבמקדש שהיה בשמן זית. מעניין, זה לא כתוב בגמרא. בגמרא כתוב, בגלל ששמן זית האור שלו הכי צלול, קליר. האור של השמן זית הכי טוב. הוא אומר, לא, לא זו הסיבה, אלא בגלל המקדש. זה מעניין, איך קרה שהתחלף הטעם, אני לא יודע להסביר את זה. הטעם של הגמרא הוחלף לטעם אחר. אם אינו מצוי שמן זית, יבור שער שמן שאורו זך ונקי, או נרות של שעבה, שגם כן אורו זך, שעבה, וקס. אבל אם אנחנו אומרים שצריך להיות כמו דומה למנורת המקדש, לכן אומרים יותר טוב להדליק נרות שמן ולא נרות שעבה. אף על פי שלכאורה נרות שעבה, יכול להיות שהאור שלהם אולי עוד יותר בהיר, יותר טוב. אז זו שאלה, יש כאלה שטוענים, אור יפה זה יותר חשוב. אבל המהר"ל אמר שנרות שעבה זה לא נרות, זה נקרא פתילה לפי דעתו. לכן מקפידים יותר על שמן מאשר על נרות. כי השמן יותר דומה, אפילו אם לא שמן זית, אבל זה יותר דומה לשל בית המקדש. כי בית המקדש היה השמן. אבל לא חשמל ולא גז, צריך להיות שמן עם פתילה. זאת אומרת, ולא יהיו שניים כלואים ביחד משום דבר כמדורה, אלא כל נר יחיד, ולא יעשה משעבה שבדי או בדי כוכבים משום דמאוס. וכן כל הפתילות קשרות לנר חנוכה, אבל מצווה מן המובחר לקחת קוטן, צמר גפן, קוטן. כי זה הכי טוב, מה שאנחנו משתמשים באמת בוויקס של קוטן, זה הכי דולק, הכי טוב. ואינו צריך בכל לילה פתילות חדשות, אלא מדליק גם בראשונות עד שיכלו. מדליק את אותו דבר. אם מדליק בנר של חרס, היום כבר אין לנו את זה. אהוואר.
חרס. הנרות של פעם היה מחרס. זה היה כלי שמן, והיה חרס קטן. כיוון שהדליק בו לילה אחד, נסע ישב ומדליקים לו בלילה שנייה משום דמאוס. ועל כן יהיה לו מנורה נאה של מיני מתכות, ומי שידו משגת יקנה מנורה של כסף לידור מצווה. משתדלים לתת לחתן באמת מנורת כסף. והרבס יש להם מנורת זהב, יש רבס שאפילו מנורת זהב יש להם. זה כבר חידוש גדול. אין רגילות למנורת זהב, אבל שמעתי שיש רבס שיש להם מנורת זהב גם כן. פה מדברים, המקסימום זה כסף. עכשיו, מנהג פשוט במדינתנו, במהדרין ולמהדרין, אנחנו עושים גם מהדרין וגם מהדרין מן המהדרין. איך אנחנו עושים? שכל אחד זה מהדרין, וכל אחד מדליק לפי מספר הימים שזה מהדרין מהדרין. אנחנו עושים ביחד, גם מהדרין וגם מהדרין מן המהדרין. מנהג פשוט במדינתנו, במהדרין מן המהדרין, שמדליקים כל אחד ואחד מבני הבית, אבל לא נשים. אם יש גברים, הנשים לא מדליקות, וזה חסר פה מילה. הוא כותב שכל אחד מבני הבית, משמע שגם נשים, זה לא ככה. אם יש גברים, אז רק הגברים מדליקים. הנשים לא מדליקות, וזה שכבר תרחו להסביר למה. יש כל מיני הסברים, ולא כל כך ברור. מדוע נשים לא מדליקות? אם האבא מדליק, אז האשתה לא מדליקה, אז אמרו אשתו כגופו. על הבנות, אומר לך, אתה מסופר, בגלל שזה עניינים של צניעות. זה לא פשוט כל כך. למה? אז אם אני אומר, אני אגיד לך מה שאני חושב, כיוון שרוצים להדגיש שזאת הייתה מלחמה, ואישה לא עושה מלחמה. אתה מבין, אוריה, מה שאני רוצה להגיד, אם אני אומר שנס השמן, יש אומרים שנס השמן גם כן לא שייך להם, כי עבודת בית המקדש זה לא שייך לנשים. ואני חושב עוד יותר, כיוון שאנחנו מדגישים, כתוב במדרש שמדליקים בשביל המלחמה ולא בשביל נס השמן. אז לפי הטעם הזה שהמנרות הם גם בשביל המלחמה, אישה לא עושה מלחמה, לכן היא לא מדליקה. אלא אם כן, לא, אבל יש עוד טעם. הם היו גם באותו הנס, זאת אומרת, אם האבא לא מדליק, אז האישה כן צריכה להדליק. כי גם היא הייתה באותו הנס. אבל אם יש כבר אבא שמדליק, היא לא צריכה להדליק, כדי להדגיש שהיא לא שייכת למלחמה. הנס השמן זה לא הטעם הלבדו. יש כמה טעמים ביחד. בסדר, אנחנו בסדר אוריה עד כאן, או שאתה רוצה לקרוא גם באנגלית את הדברים. עד כאן. בסדר, מובן הכל? מה, תשאל מה שאתה... מובן, מובן. מובן, אז אפשר להמשיך? כן, אין די. קראתי את האנגלית. האנגלית, כן. מנהג פשוט במדינתנו, במהדרין מן המהדרין, שמדליקים כל אחד ואחד מבני הבית, בלילה ראשונה נר אחד, בשנייה שתי נרות, וכן מוסיפים עד שבליל השמיני מדליקים שמונה. וצריכים, כדי שזה יהיה ניכר שכל יום ויום הנר נס גדול יותר, אז צריך שכל אחד ייתן את הנר שלו במקום אחר. כל אחד ייתן מקום מיוחד כדי שיעיקר כמה נרות שמדליקים ולא ידליקו במקום שמדליקים נרות כל השנה. היום זה לא שייך כי היום אין הכל חשמל. אבל בזמנם שהנרות היה האור של הבית, אז צריך לשים את זה במקום שלא רגילים להדליק את הנרות של השנה כדי שיעיקר של נרות חנוכה. חוץ מזה שהיום שמים את זה בדלת של הבית, אז זה כבר יקר. יש כאן גם המקום היום יקר וגם המנורה. היום יש שם חדש, חנוכיה. המנורה של חנוכה, נתנו לזה שם מיוחד, חנוכיה, כי זה מנורה מיוחדת לחנוכה. אז זה קיבל שם חדש, חנוכיה. זה עצמו מעיד כבר שזה שייך לחנוכה. למה קראו לזה חנוכיה? כי זה רואים כולם שזה נר של חנוכה, זה מנורה של חנוכה. מצוות נר חנוכה להדליק בפתח הסמוך לרשות הרבים משום פרסומה ניסה. לפרסם את הנס, אבל אני אמרתי שזה לא רק לפרסם את הנס, אלא לפרסם שעקרנו את עבידי זורם מהבתים שלנו. וכן היו עושים בזמן המשנה והגמרא. ובזמן הזה, שאנו דרים בין האומות, מדליקים בבית שודר בו. ואם יש לו חלון לרשות הרבים, ידליקם שם. ואם לאו, מדליקים אצל הפתח מבפנים. זאת אומרת, לא בחוץ, אלא בפנים. מדליקים אצל... אם אין חלון, אז מדליקים בדלת. למה?
מצווה שניחה בתפח הסמוך לפתח בשמאל. למה? כדי שתהיה מזוזה מימין, ונר חנוכה משמאל, ונמצא שהוא מסובב במצוות, ויותר טוב להניח בחלל הפתח. זה תלוי כמה הדלת, היום הדלת, החלל הוא צר, כי היום יש בצמנט אפשר, בפעם הבתים היו מבוץ, ממד, אז אתה יודע, זה היה כזה הווה, אז אתה יכול לשים פה את החלוקי, אבל יותר טוב לשים את זה. היום, אבל יותר טוב לכם בחלל הפתח, להכניס את זה בתוך החלל. אנחנו למעשה שמים את זה עם הדלת כאן, אנחנו שמים את זה ככה, על יד הדלת, בפתח. אין לנו מקום פה לשים את זה, כי הדלת שלנו צר מאוד, אי אפשר לשים את זה. אלא, כן, בדרך כלל אנחנו שמים קרוב, אבל שזה יהיה תוך תפח לכאן, לכניסה. אם פה הכניסה, אז הכניסה היא ככה, אז אנחנו נכנסים את זה פה. מצווה להניחם למעלה מג' טפחים מן הקרקע, למטה 110 טפחים. אם ניחם למעלה מיוד יצא, אבל אם ניחם למעלה מ-20 המעל לא יצא, למה? משום דה למעלה מ-20 לא שולט העין, לא רואים את זה טוב. ומישהו דר בעלייה יכול להניחם בחלון, אף על פי שהוא גבוה למעלה מיוד טפחים. אבל אם החלון למעלה מ-20 המעל מקרקע רשות הרבים, מקום שעוברים, שלא שולט בעין מהלכים רשות הרבים, אז יותר טוב להניחם אצל הפתח. יש אומרים שהיום לא ככה, למה? בגלל שיש בתים ממול. אז יותר טוב לשים בחלון, אפילו אם אתה גר גבוה, שים בחלון. אם אתה נמצא בבית ורואה את זה גם כן, אז הם אומרים שעדיין יותר טוב בחלון, כי ממול, על חלונות ממול, הבתים ממול יראו את זה. הנרות יהיו בשורה אחת בשווה, לא אחד גבוה ואחד נמוך. כדי שיראו ברור שזה מספר הימים, אז צריך שזה יהיה באותו שורה. ויהיה הפסק בין נר לנר, שלא יתקרב עליו של זה לזה, ויהיה כמו מדורה. לא, כדי שירגישו את מספר הנרות, לא מדורה. ובנרות של שעבה יהיה עוד הפסק, שלא יתחמם זה מזה, ויתוף השעבה ויתקלקל. זה לא מצוי אצלנו היום. לוקחים קערה, מילה קערה שמן והקיפה בטילות. אם קפה עליה כלי, לא בטילה עולה בשביל נר אחד. לא קפה עליה כלי אפילו נר אחד, לא עולה לפי שכה מדורה. זה לא מוציא אותי עם הקערה הזאת, אני מדלג עליה. לא מרחיב את זה. נר שיש שתי פיות יותר, לא ידליקו בשניים אפילו בלילה הראשונה, משום שדק היקר כמה לאות מדליקים. זהו דבר שצריך להסביר אותו. בחנוכיה יש 8 מקומות. בלילה הראשון כן עושים ככה. יש מקומות שקשה לשים את ה... אין הרבה מקומות, אז עד הלילה הראשון והשני אפשר לשים עדיין פה, זה מדליק פה, עד ככה. אז נשאר רווח ויודעים שזה שני נרות. מה שהוא אומר, זה הכל מדברים על מנורה של 2, אבל מנורה הרגעה של הנקייה שלנו, אז שתי הלילות הראשונים אפשר להדליק שני אנשים, אחד בקצה אחד, אחד בקצה השני. כאן הוא אומר, נר שיש לו שתי פיות או יותר, להדליקו בשניים, אבל למעשה, אנחנו בחנוכיה, כן, כתוב באחרונים, כן, מדליקים עד שתי הלילות אפשר, כי זה רחוק אחד מהשני. זמן הדלקתם, מיד בצאת הכוכבים ולא יחי. אפילו בחוץ לארץ, שמדליקים בבית, צריך להדליק מיד, וזה פלא אצלי, לא ברור למה. אינני יודע מדוע כל כך מקפידים, אם זה בהדלקה בבית, מה זה, למה צריך להיות מיד בתחילת הבית? אלא אם כן נמצא זרזים מקדימים אולי. ואסור לעשות שום דבר קודם הדלקה. אפילו ללמוד לו, רק אם לא יתפלל מעריב, יתפלל תחילה, בגלל שיש לנו כלל, תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. ואחר כך ידליק, וקודם שידליק, יקבץ כל בני ביתו לפרסום המיטה. עושים את כל האנשים כשיהיו בשעת הדלקת הנרות. וצריך לתת שמן שידלקו לכל הפחות חצי שעה. ובדעבד, אם לא ידליק מיד, יכול להדליק בברכה כל זמן שבני ביתו נאורים, ערים. אבל אחר שבני ביתו ישנים, אין פרסום הניס ידליק לו ברכה. וזה דבר שאני לא מבין למה. בפסח יש מצווה לשתות 4 כוסות. למי אני עושה פרסום הניס? כשאני שותה כוס, אוריה. כשאני שותה את הכוס, למי אני עושה פרסום וניסה?
עליי דרינג. למי אני עושה פרסום הניסה? אני עושה פרסום הניסה לעצמי. בפסח. למי אני עושה פרסום הניסה? כשאני שותה ארבע כוסות, למי אני עושה פרסום הניסה? לעצמי. למה בחנוכה אין דין פרסום הניסה לעצמו? הרי יש דין שאם אתה לבד בג'ונגל, אתה גם צריך להדליק נרות חנוכה, עם ברכה. אז למה אם אנשים כבר לא ערים, אני לא אומר? זה אחד מהדברים שאני לא יודע להסביר. אנחנו צריכים להדליק נרות חנוכה גם לעצמנו, לא רק לאחרים. פה כתוב שאם אין מישהו ער, אז אתה כבר לא יכול להדליק עם ברכה. וצריך להעיר אותם. אבל אחר שבני ביתו ישנים תולק הפרסום ניסה להדליק ברכה. זה כבר, לא, אמרתי, כל זמן שאני עושה כמו קלאסי, אין לי שום בעיות. פה זה כבר לא קלאסי. כבר נכנס מאוחר, אני חושב, הרמוישה באמת אומר שכל הלילה אפשר להדליק ולברך, וזה באמת יותר הגיוני מה שהרמוישה אומר. כי יש פרסום ניסה לעצמו גם כן. לא יודע. מאיפה זה בא, שאם... לא מדליקים, לא יודע. אם לא יהיה לו פנאי להדליק בלילה, הוא לא יהיה בבית בלילה, יכול להקדים את עצמו להדליק מפלג המלחה ומעלה. דהיינו מה זה פלג המלחה, שעה ורבע קודם צאת הכוכבים. שעה זמנית, מימי חנוכה שימים קצרים, אז הוא אומר, אם היום רק 12 שעות על השעון, אז פלג המלחה זה שעה ושתי דקות וחצי. ובלבד שייתן שמן כדי שיהיה דולקות עד חצי שעה לאחר צאת הכוכבים. אם לא ידלקו כך, לא קיים המצווה, צריך לדלוק חצי שעה אחרי צאת הכוכבים. עכשיו, איך מדליקים? סדר הדלקתם כפי מנהגינו. בלילה הראשון מדליק בצד ימין. הכוונה נר הכי ימנית. בלילה השני מוסיף עליו נר כנגד שמאלו, וכן בכל לילה מוסיף כנגד שמאלו, וזה שמוסיף מדליק בראשונה, ופונה הולך לימינו. תסתכל אורי עליי. בוא נראה, זה הימין של הבית, כן, זה האנטרי, זה אני כניסה לבית, בסוף, שמתי את המנורה פה, אז אני שם את זה הכי קיצוני ליד הדלת. ביום ראשון אני מדליק פה, הצד הקיצוני, הצד ימין. למחרת פה, ואז אני מדליק, מפה לכאן. למה? צריך להיות, אני הולך תמיד לקראת ימין. יש עניין שאנחנו הולכים כל הזמן, כל פינות שאתה פונה, אין אתה פונה אלא לימין. בלילה הראשונה מדליק הנר שכנגד ימינו, בלילה השנייה מוסיף נר כנגד שמאלו. כן, בכל לילה מוסיף כנגד שמאלו, זה שמוסיף מדליק בראשונה, פונה והולך לימינו. כדי שנלך משמאל לימין, כמו שכותבים באנגלית, משמאל לימין. בלילה הראשון, מברך המדליק קודם ההדלקה שלוש ברכות. להדליק, זה ברכה אחת, שניים שעשה ניסים, שלוש שהחיינו. ובשאר הלילות אינו מברך שהחיינו. לאחר שבירך הברכה, מדליק נר אחד, ובעוד שמדליק האחרות, אומר הנרות הללו. הנרות הראשון המדליקים, ועל הניסים הלכה. גר, מה יעשה גר? הוא מברך שעשה ניסים לישראל. ואם אמר לאבותינו, יצא. יכול גם להגיד לאבותינו, בגלל שאברהם אבינו הוא אבי הגרים. עונן רחמן על אצלן, אם יש אחר, ידליק אחר בברכות, הוא יענה אמן, הוא אומר שיענה אמן, אחרים סוברים שלא עונים אמן, זה מחלוקת עם העונן, עונה אמן, הוא אומר יענה אמן. ואם אין אחר, ידליק הוא ולא ברכות. עכשיו, י' ג', יש לך את הסעיף י' ג', יוריה. קיים אלן, אנחנו פוסקים להלכה, מה אנחנו פוסקים להלכה? הדלקה עושה מצווה, פירוש, הדלקה היא המצווה. ובשעת ההדלקה צריך להיות הנרות במקומן הראוי ובשיעור ראוי. צריך להיות ראוי. לכן, יש שאלה מעניינת. בארגזים, אוריה, בארגזי הזכוכית, אם אתה פותח, אז המריר דיסקין אומר שאתה צריך לשים כך את המעיל שהרוח לא יכולה לא לפגוע.
אחרים רואים את זה לא נכון, כי אתה מיד הוא סוגר את הדלת, אתה לא צריך להקפיד ככה, כי נכון, אם תשאיר פתוח זה הרבה הכי חבה, אבל אתה הרי מדליק ומיד סוגר, אז נותר לך לסמוך על זה שמיד תסגור. זה מחלוקת המריד דיסקין לשאר הפסקים. אם צריך להקפיד בנקודה הזאת, אם אתה מדליק בקופסה סמוכית בחוץ, אם אתה צריך לדאוג שאפילו בזמן שאתה מדליק, זה לא יכול לכבות. אחרים אומרים, מכיוון שמיד אתה תסגור, אז מותר לך להדליק גם כן בצורה שזה יהיה פתוח, כי אתה מיד תסגור את זה. לכן, הדלקה היא אמיצה. בשעת ההדלקה צריך שכבר הנרות יהיו במקום, ובשמן להפוק עם מדליקם למטה מגיעים הטווחים או למעלה מכף המה. ואחר כך, כשהם דולקות, הניחם במקומם פסולים. ופה השאלה שלי על יום, למטה מגיעים על טווחים, היום, שזה חנוכיה, אני חושב שבדעבד זה קשר. וכן אם היה בשעת ההדלקה ולא היה שמן כשיעור, אחר כך הוסיף לא מועיל. וכן אם ידם במקום שרוח שולט, עומדים לכבות, לא קיים מצווה וחייב להדליקם שנית, אבל לא יברך. אבל אם ידם כראוי, ועל ידי מקרה קבעו, כבר קיים מצווה. מכל מקום, נוהגים שחוזר ומדליקים. ונוהגים להחמיר שלא להדליק נר מנר, אלא מדליקים מן השמש או מנר אחר. זאת אומרת, אם נכבה נר, לא מדליקים נר אחד מהנר השני, אלא לוקחים גפרור ומדליקים או מהשמש. טוב. זה נשאיר כבר השם יעזור למחר בלי נדר, ואני מקווה שמחר נגמור את זה. מחר אנחנו גומרים את הלכות חנוכה, קיצור שולחן ערוך.